אז אנחנו כאן במחשבת המועדים. אז במחשבת השבת, הרי יש כל שבת שבת, אז אי אפשר כל שבת להגיד, טוב, השבת יש שבת, בוא נדבר על השבת. צריך לעשות לפי הנושא. במועדים, כשיש נושא, כשיש מועד קרוב, אז אנחנו משתדלים להתחבר אליו גם כן. אז אנחנו נעסוק היום בנושא שהוא קשור גם לפסח בכלל וגם לפרשת החודש, אנחנו בשבוע שלה. ונראה אותו בזוויות שונות, אבל תראו שזה גם יהיה פה איזושהי השלמה של יסוד. דיברנו על כמה יסודות בייחודיות של המועדים לעומת השבת, אז תהיה פה איזושהי התמקדות באחד היסודות שכבר הזכרנו, ואז נרוויח ככה גם משהו כללי לגבי המועדים כולם, וגם בהקשר של ההכנה שלנו לפסח ועניינה של פרשת החודש. אז לפני שניכנס פרשת החודש, נפתח פה עם איזושהי גמרה, שהיא קצת ככה אולי מעוררת שאלה בקריאה פשוטה, גמרא יחסית מוכרת. זה על רמקול הדבר הזה? מה זה? זה עושה רמקול? הגמרא אומרת מסכת סנהדרין, כל המברך על החודש בזמנו, מה שנקרא קידוש לבנה, כאילו מקבל פני שכינה, כתיב אחר החודש הזה, וכתיב אתם זה אלי וענווהו. תנא דבר רבי ישמעאל, אלמלא זכו ישראל להקביל פני אביהם שבשמיים כל חודש וחודש, דיים, אמר רבי, אילכך נמרין ומעומד. אז עומדים בברכת הלבנה, בקידוש לבנה, בגלל שיש בזה בחינה של קבלת פני שכינה. מה קשור קידוש לבנה וקבלת פני שכינה? לא צריך לענות עכשיו, אבל תדעו שזו שאלה. יפה. מההתחלה. כן. מה? כן. יפה. כדי לענות על השאלה הזו, נעיין קצת בפסוק הראשון בעצם של פרשת החודש, שמות פרק י' ב'. ויאמר אדוני אל משה ולאהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. דברו אל כל עדת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש צא לבית אבות צא לבית. אז יש הרבה מה, אני בכוונה הבאתי פה את שלושת הפסוקים, כי יש הרבה מה לדבר על הפרשייה בכללותה, על המיקום של פרשת החודש כאן, איפה שזה נמצא בשמות פרק י' ב', ממש רגע לפני השיא של עשרת המכות, ועל הפרשייה הזו שהיא קצת מחברת בעצם שני דברים, כן? החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, זה נושא אחד, אבל כל הפרשה בהמשך עוסקת בנושא של הפסוק הבא. דברו אל כל עדת ישראל אמור בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש צלבי תבוא צלבי, כל הנושא של קורבן פסח. אז יש הרבה מה לדון בפשט המקראות על הזיקה שבין הדברים. אנחנו לא נעשה את זה בגלל שגם ככה יש פה הרבה דברים שכדאי לראות בהתמקדות בנושא הזה של קידוש החודש, אבל אני פותח את זה ככיוון למחשבה, ויש הרבה מקום לחבר דברים פה בהקשר הזה. בכל אופן, יש פה שאלה פשוטה. מי שקורא את הפסוק הזה, ליך שעצמו, בלי קשר לשום דבר אחר, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. מה הבעיה בפסוק? יש פה כפילות. כן? החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. יש כאן כפילות. מה רוצים לומר בפסוק? מה התוכן שנאמר כאן בפסוק? אם רוצים להגיד שהחודש הזה שאנחנו עומדים בו הוא חודש הראשון לחודשי השנה, אז אפשר לכתוב את זה בצורה קצרה יותר. יש כאן כפילות. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אם כבר אמרנו שהוא ראש חודשים, אז ידוע שראשון הוא לכם לחודשי השנה. ויש כאן גם את המילה לכם, שהיא מאוד חזקה, חוזרת כאן פעמיים. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון לכם לחודשי השנה. אז יש פה כמה כיוונים בפרשנים, אנחנו נראה את חלקם, ו... כל כיוון פה בפרשנים בונה איזושהי קומה, אבל הקומות בסופו של דבר מתחברות. אז קודם כל, רש"י כבר רואים שהוא עמד על הכפילות הזו, בפרשנים מסבירים שרש"י מביא כאן את דרשת חז"ל, החודש הזה הראהו לבנה בחידושה ואמר לו, כשהירח מתחדש יהיה לך ראש חודש. את רש"י מסביר שהחלק הראשון בפסוק, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה לא בא לספר שניסן זה החודש הראשון, זה בא להגיד אמירה אחרת. מה אמירה אחרת? חוץ מזה שצריך לקדש את החודש, יותר מדויק, הוא מראה לו, מה הוא מראה לו? ההתחדשות הזו היא ראש חודש. איך שהירח עכשיו נראה, ככה זה כשזה מגיע הזמן של ראש חודש.
רש"י ממשיך, ואין מקרא יוצא למדי פשוטו, על חודש ניסן אמר לו, זה ראש לסדר מניין חודשים. בכל אופן, רש"י כבר עמד, והאחרונים פה שמפרשים את רש"י עמדו על זה, שרש"י מביא פה את הדרשה, כי יש קושי בפשט הפסוקים. יש כאן כפילות, ולכן רש"י נצרח לדרשה הלכתית, או דרשה אגדית, לא משנה, שהראו לבנה וחידושה. אז נראה פה כמה דברים בפרשנים, חלקם באופן ישיר עוסקים בכפילות, חלקם ככה באופן כללי יכולים להטעין במשמעות יותר רחבה את הפסוק הזה, שמעבר לאמירה, נגיד, הפשוטה, הטכנית, שמתחילה עכשיו איזושהי ספירה, בניסן מתחיל המניין של החודשים, שיש זה נפקא מינה גם להבנה של הפרשה, כי באמת היו כשעמדו על זה, שבהמשך הפרשה זה באמת הפעם הראשונה שכתוב בתורה, מצווה שתלויה בחודש. כתוב בראשון ב-14 יום לחודש. מה זה בראשון? החודש הזה לכם הוא ראש חודשים, ראשון לכם חודש השנה. אבל מה המשמעות ש... מוטענת כאן בפסוק הזה, מעבר לאמירה, נגיד, הטכנית, ההלכתית. אז יש קודם כל דברים ידועים, אנחנו נראה פה כמה דברים שכל אחד עומד בפני עצמו, אבל באופן טבעי תראו איך הם מתחברים, קשורים גם לדברים שלמד. כותב הרמב"ן, וכמו שתהיה זכירה ביום השבת, במנותינו ממנו אחד בשבת ושני משבת, כאשר אפרש, זאת אומרת, הרמב"ן על התורה, למדנו את זה עם שיעור ד' עכשיו שבוע שעבר, כשלמדנו קידוש, הרמב"ן על התורה מדבר על זכור את יום השבת לקדשו, שפשט הפסוק שיש עניין לזכור כל השבוע את השבת. וכשאנחנו מונים היום יום ראשון, היום יום שני, היום יום שלישי, בעצם סופרים את המניין של השבת. וזה עצמו איזושהי זכירה תמידית, שאנחנו נמצאים בסבב של, שהתחיל מאז בריאת העולם, מאז שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ושבת ביום השביעי, זה עצמו עניין, זה עצמו עניין לזכור, מעבר למצוות קידוש שחזר למדו שנעשית בשבת עצמה, זה משהו שנעשה כל השבוע. ככה זכירה, ביציאת מצרים, במנותינו, החודש הראשון והחודש השני והשלישי לגולתנו, שאין המניין הזה לשנה, שהרי תחילת שנותינו מתשרי, עוד מעט נתייחס לזה בהרחבה. הכתיב, חג האסיף, תקופת השנה, זאת אומרת, חג האסיף הוא סוף השנה, ואז מתחילה שנה חקלאית חדשה. הכתיב, בצאת השנה. אם כן, כשנקרא לחודש ניסן ראשון ולתשרי שביעי, מה הפשט? הרי זה לא החודש הראשון ניסן. פתרונו, פירוש על זה, ראשון לגאולה, ושביעי אליה. החודש הראשון לגאולת מצרים. אנחנו מונים ליציאת מצרים. וזה טעם ראשון הוא לכם. איננו ראשון בשנה, אבל ראשון הוא לכם, שנקרא לו לזיכרון גאולתם. יש פה גם ביאור למילה לכם. זאת אומרת, באמת השנה לא מתחילה בניסן, מתחילה בתשרי, אבל הגאולה שלנו הייתה בניסן. יש פה דגש בלכם. אתם צריכים לזכור שהחודש הראשון הוא ניסן, לזכור כל הזמן את הגאולה. אולי גם אפשר, רמב"ן לא אומר את זה בפירוש, אפשר גם להוציא מכאן איזשהו פירוש לכפילות בפסוק, כן? החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זאת אומרת, אולי יש כאן גם אמירה טכנית על לוח השנה, איך השנה עובדת, אבל גם אמירה חיובית על הזכירה. זאת אומרת, יש עניין שאתם כל הזמן תזכרו שזה החודש הראשון, שתהיה לכם תודעה שזה החודש הראשון, לזכור את יציאת מצרים, למנות ליציאת מצרים. ומזה כידוע התגלגל לעניין הלכתית, לזה נפקא מינה הלכתית, שבאמת האחרונים דנים עד כמה זה חיוב או עניין, אבל חלק מהאחרונים, ביניהם בראשם החתם סופר, זה היה כנראה גם חלק מההתמודדות שלו עם הרפורמה, תראו פה במקום מספר 5, תורת משה זה פירוש של החתם סופר על התורה. אז הוא מביא את הדברים הללו של הרמב"ן וכותב, וזה תוכחת מוסר שנכתוב במכתבים וכדומה, יום ראשון בשבת וחודש ראשון, להעיד על בריאת שמיים וארץ בששת ימים, ואנחנו ביום שביעי יציאת מצרים, ולא חס וחלילה מספרם של אומות העולם. יש עניין לכתוב במכתב שאדם כותב סתם ככה, לכתוב היום יום ראשון, יום ראשון בשבת, יום ראשון לשבוע זה וזה, ולכתוב את החודש ואת התאריך שלנו. כי אתה כותב את החודש ואת התאריך שלנו, אתה בעצם אומר, אני ממשיך את המניין שלנו, מה? מכתב ולא שמות אבל. אז זה באמת שאלה, אז הרמב"ן פה מדבר על זה. כל העניין שהחודשים הם בלועזית, שהחודשים בעצם חודשים שהעלו איתם מבבל, כן? השמות של החודשים. נכון, העיקר זה המספר. אמרתי להגיד, היום החודש ה-11, ה-12. כן. בסדר, אבל אם הם משתמשים בשם של החודש, אז זה גם זוכרים, זה גם מבטא בסופו של דבר את אותו עניין. יש פה איזשהו עניין מהותי, לא רק טכני, מעשי, אלא עניין מהותי, אנחנו מונים ליציאת מצרים. אנחנו נדבר על זה קצת יותר, על המשמעות של זה, איך זה מתחבר כאן לעוד משמעויות שיש לעניין הזה של מצוות קידוש החודש, אבל... לפי הרמב"ן זה נמצא כאן בפשט הפסוקים. התודעה הזו של ספירה לאור גאולת מצרים, שמתייחסת לחודש של גאולת מצרים.
לא, הוא אומר, זה שני דברים שונים. יש מניין אחד של ימות השבוע, ובאמת אלו שתי מערכות שונות. לא, הוא אומר, כמו ששם יש מצווה תמידית כביכול לזכור את השבת, כל יום אתה זוכר את השבת, כי אתה זוכר שהיום יום ראשון. זה עצמו זכירה של השבת. כי מה זה אומר שהיום יום ראשון? יום ראשון במניין הימים שאנחנו מונים לבריאת העולם. כשאתה אומר שהיום החודש ה-12, אז אתה אומר, היום החודש ה-12 בתאריך העברי שבו מתחילים לספור מניסן. זו זכירה אחרת, היא משמעות אחרת. אדרבה, מה שאנחנו ננסה לראות פה, שבאמת יש כאן שתי משמעויות שונות, ואנחנו ננסה לראות איך הן קשורות למה שהעמדנו את השבת כנגד ימים טובים. זאת אומרת, במובן מסוים, המניין הזה שמתחיל במצרים ומזכיר לנו את יציאת מצרים, הוא באמת מניין שקשור לעולם של ימים טובים, של קדושת ימים טובים, שהם באמת תלויים אך ורק, לא במחזוריות של השבעה ימים של השבת, תלויים בחודש. נכון, שלמעשה משלבים את המערכת של השמש ושל הירח, אנחנו נדבר על זה. אז זה קודם כל משמעות אחת ראשונית שיש כאן, העניין הזה שזה לא רק איזשהו עניין טכני של התחלת המניין, אלא זכירה של מניין שמתחיל ומחבר אותנו לעולם של יציאת מצרים, לעולם של הגאולה. נקודה נוספת, מעמיד כאן המלבים על התורה, ויש לזה הרבה, אפשר לפרש עם זה הרבה עניינים. מלבים כותב, ושוב, אתם תראו מיד שזה מתחבר עם הרמב"ן, פשוט מוסיף פה עוד איזשהו קומה. בישראל נצטוו למנות מחודש ניסן זכר ליציאת מצרים, שאז נשתכללה אצלם הנהגה מעולה מהנהגת הטבע, שתלוי בבריאת העולם. כי מאז התחילה הנהגה השגחית, ועל זה כפל מילת לכם. הדגש שלה לכם זה שיש פה איזושהי הנהגה מיוחדת שעם ישראל מונהג בה. מהי ההנהגה? הנהגה ניסית. אתה לא סתם זוכר את הגאולה במובן הזה שאתה זוכר את החסד שהקדוש ברוך הוא יישאר איתנו, אלא הזיכרון של הגאולה בעצם אומר, אנחנו משתייכים לאיזושהי מערכת זמנים שהיא מנותקת מהמערכת של הטבע, או שהיא בנוסף למערכת של הטבע. המערכת של שבעה ימים היא מערכת טבעית. זאת אומרת, יש בה משהו שהוא אולי הוא לא חלק מהטבע, במובן הזה שאיזה משמעות, אחרי שבעה ימים לא קורה כלום, אבל השמש זורחת, עולה וכו'. המערכת שלנו, והשמש בכלל היא קשורה למערכת הטבעית, כפי שעוד רגע נראה, כן? כל העולם של עונות השנה, במה הוא תלוי? בשמש, נכון? כל המרחבים של עונות השנה, כל התנועות של גרמי השמיים גם בהקשרים אחרים, של כוכבים שאנחנו רואים וכו', הכל תלוי במערכת קבועה של התנועה סביב השמש. וזה באמת דבר שיש לו הרבה השלכות, גם להלכה וגם אפשר לראות פה בכמה מדרשים. העניין הזה שהמניין הזה בעצם יוצר איזשהו ספירה, איזושהי מערכת עונתית, לא עונתית, מערכת של לוח שנה שהיא מנותקת מהעולם של הטבע. תראו כאן את הדברים של המדרש במקור מספר 7. לכם, לא מנו בו אבות הראשונים. יכול לא מנו בו אבות הראשונים, שהרינו ניתנה תורה ממהם, אבל מי שניתנה תורה ואילך, יהוא באי בראשית, מונים בו? אולי כאילו נגיד שלמפרע, עכשיו צריך לספור את הכל אחורה לפי, זה, לא יודע בדיוק מה הנפקמינה, כן, מה זה אומר שמי שניתנה תורה, אז אחורה כבר באי בראשית כן ימנו במניין הזה, תלמוד אומר לכם, אתם מונים בו, ואין באי בראשית מונים בו. ראש. יכול ראש לשנים ולשמיטין וליובלות? תלמוד אמר ראש חודשים. לחודשים הוא ראש, ואינו ראש לא לשנים ולא לשמיטין ולא ליובלות. מה הכוונה? הרי זה ראש חודשים, אם זה ראש חודשים, אז גם מתחילה איזושהי שנה מהראש חודשים הזה, לא? כן, אבל כאילו יש פה איזה הנגדה. יש את השנה, זה לא שיש שנה אחרת, אלא יש עולם של חודשים, וניסן הוא ראש חודשים. נראה עוד רגע, יש לזה דווקא מינה גם כאילו לשנים שתלויות בזה, אבל המדרש לא קורא לזה, יש שנים לזה ויש שנים לזה. יכול שזה יהיה ראש לשנים, לשמיטים ולעבלות, מאוד מראש חודשים. לחודשים הוא ראש, ואינו ראש לא לשנים ולא לשמיטים ולא לעבלות. יש איזשהו ניגוד בין המילה שנה לעולם הזה של ראש חודש. כבר נסביר למה. ראשון הוא לכם, ולא למעשר בהמה ולא לפירות. למה הוא ראשון? למלכים ולרגלים ולתרומת שקלים ולסחר בתים. אז הגמרא מתארת מה בדיוק הנפקמינה של כל דבר בדבר. אז לרגלים זה פשוט, וזה הנושא שלנו, כן? בסופו של דבר הראש חודש הזה, החודש הזה לכם ראש חודשים, זה בעצם, אם זה סופרים את
מועדי השנה. מכאן מתחיל בכלל העולם של מועדי השנה, במובן של הימים טובים שלנו, בניגוד לשבתות. הגמרא שם מדברת נפקמינות לבלתי אחר, איך סופרים בדיוק את הרגלים. למלאכים זה מאוד מעניין, כי הגמרא אומרת, אמר רב חיסדא לא שנו אלה למלכי ישראל, אבל למלכי אומות העולם מתשרי מנינה. רק מלכי ישראל מונים מניסן, מלכי אומות העולם מונים מתשרי. נכון. נכון. אבל זה לא שאני אומר, טוב, אז נולד עם ישראל, אז כל לוח השנה היהודי בנוי על ניסן, אלא באמת יש עדיין שנה טבעית, והשנה הטבעית היא באמת ממשיכה להיות מתשרי. ויש איזה משהו אחר, שהשנה של החודשים מתחילה מניסן. ובאמת קצת זה קשור למונח המילולי. שנה זה משהו שהוא שונה, משהו שחוזר על עצמו. עוד רגע נראה את זה בדברים של השפת אמת מבחינה רוחנית. השנה היא באמת שונה, וכל המסלול שקשור לעולם של השם, שהוא קבוע, הוא לא משתנה. אם רוצים למשל לדעת מתי אפשר לראות כוכב מסוים. כן? יש כוכבים בשמיים, שמעתם על זה? אחרי השיעור, תוכלו לצאת לראות. יש כוכבים. אז אין שום, יש תאריכים קבועים, באיזה שעה, באיזה זמן, באיזה תאריך אפשר לראות כל כוכב בשמיים, בכל מקום בכדור הארץ. לפי קווי רוחב. וזה לא משתנה. משש נמי בראשית עד היום זה לא משתנה. באופן עקרוני. חוץ מכוכבי לכת, שם זה שונה, כי כוכבי לכת עצמם הם גם זזים. אבל כל הדברים שבעצם הדברים הרגילים שאתה יכול לראות מכדור הארץ, או עונות השנה, כל הדברים, זה נקבע לפי תאריכים קבועים. כי השנה היא באמת מסלול מעגלי קבוע שכדור הארץ עושה סביב השמש, וביחס למיקום שלו סביב השמש, כל עונות השנה משתנים. כל מה שאנחנו יכולים לראות מכדור הארץ סביבנו, זה תלוי בזה. כל זמני הזריחה והשקיעה תלויים בזה. לכן יש גם הרבה תאריכים הלכתיים שהם תלויים בעצם בתאריך לועזי. כל המושג של תקופות, תקופת טבת, תקופת ניסן, כל התקופות שיש להם נפקמינות הלכתיות. הן לא נקבעות בתאריך לפי תאריך עברי. הן לא יכולות לקבע לפי תאריך עברי, הן נקבעות לפי תאריך לועזי, כי התאריך הלועזי הוא קבוע. תמיד ב-12 בדצמבר, הזריחה והשקיעה הם תמיד אותו דבר. אין הבדל. בסדר? הראש חודש הוא משהו שהוא מנוגד לכל זה. הוא משהו שהוא באמת, הוא הפוך מהשונה. הוא משהו שהוא חדש. אין את השניות, אין את החזרה. הוא תמיד חדש. אם נחזור רגע לאמירה של המלבים, יש את ההנהגת הטבע ויש את העולם של הנס, עם ישראל משתייך להנהגה של הנס, הרמב"ן, אנחנו מונים לגאולת מצרים, אז יש פה עכשיו משמעות יותר עמוקה. באמת, החודש מבטא את החידוש, המניין של ראשי חודשים מבטא את זה שיש דברים שמתחדשים, יש דברים שהם לא צפויים, יש דברים שהם לא מובנים מעליהם, שהם יכולים פתאום לקרות, הם יכולים גם לא לקרות. וזה הנס לעומת הטבע. ההגדרה של הנס זה שאין איזושהי חוקיות קבועה שמובילה אותו, יש פתאום איזושהי התפרצות, איזשהו חידוש שיוצר את הנס. או, זה הנס פה. זה אנחנו, זה מה שצריך להבין. זה הקבלת פני שכינה. לא, ברור, זה בהחלט צריך להבין. יש פה איזושהי פריצה, היא מתחילה באמת מגאולה אלוקית כמובן. אבל יש פה איזשהו מימד שהוא שייך לעם ישראל, וכבר עכשיו נגיע, הוא בעצם ניתן לעם ישראל, והוא נבדל מהעולם, מההנהגה הטבעית שיש בעולם. עכשיו, צריך לזכור עוד דבר, אנחנו דיברנו עליו הרבה בהקשרים של השבת, השבת גם באה לדבר על הנס. זאת אומרת, חלק מהעולם של השבת זה להגיד, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא בחר, רצה לברוא את העולם, והוביל את העולם, מוביל את העולם לאיפה שהוא. אנחנו מאמינים שהעולם הוא מחודש, שיש לעולם תכלית, כמו שדיברנו הרבה פעמים בהקשרים של השבת. אז גם העולם של השבת מתחיל מאיזשהו נס, אבל הוא מתחיל מאיזשהו נס, ואולי מסתיים באיזשהו סוף שיש לנס הזה, אבל בסופו של דבר, הנוכחות של השבת בחיים היא הטבע שמתמשך מתוך הנס הזה, החיים הטבעיים כפי ש... במובן הזה יש פה איזושהי שגרה שממשיכה, יש פה איזושהי מחזריות שממשיכה, כי אתה אומר, הכל התחיל, את כל הטבע הזה, הקדוש ברוך הוא ברא. וזה מתחיל מהרצון של הקדוש ברוך הוא. וכאן באמת יש איזשהו נס שיותר פורץ לתוך הטבע, וכפי שאמרנו, זה מתחבר לדברים שדיברנו בפעמים הקודמות, על יום טוב, שהוא באמת קשור למאורעות מיוחדים, לאומיים, שקורים לעם ישראל, שהם קשורים הרבה פעמים לנס, ליום טוב בכלל, שכל הימים טובים, מתגלגלים מתוך הפרשייה הזו של החודש הזה לכם, מתוך המניעה של
ראש חודשים, הלוח שנה הזה של הראש חודשים, אז יש פה באופן כללי את המערכת הזו של ניסים שמכוננים כל מיני ימים טובים במהלך השנה, וגם כמובן את כל ראש חודש וחודש הוא כאילו סוג של נס, הוא סוג של איזשהו אירוע, הוא סוג של משהו שהוא לא צפוי, שהוא לא מובן מאליו, שצריך לקרות, שצריך לעשות אותו. וזה מסור לישראל. וזה המקור הבא. דבר אחר, החודש הזה לכם, מקור מספר 8, חשבונן של חודשים, החודש הזה לכם, מה לכם, מה נותנים לכם? את חשבון החודשים. שמיום שבראתי את עולמי, הייתי מחשב חודשים ומעבר עוברים. עד עכשיו כל העניין של עונות השנה ואיך העסק מתנהל, הקדוש ברוך הוא. מכאן ואילך מסור בידכם, ואין אתם מסורים בידו. בסדר, אז מעכשיו זה מסור בידינו. באמת, יש פה אבן עזרא, אני אגיד אותו בעל פה, אפשר לקרוא אותו בפנים, אנחנו לא נספיק לקרוא פה את הכל, תוכלו לראות אחרי זה. אבן עזרא פה אומר באמת שזה דבר תמוע. כל המערכת של קידוש החודש ועיבור שנה וכל הדברים האלה, שדברים כל כך מורכבים, שיש בהם כל כך הרבה ספקות, כל כך הרבה דברים שאפשר להתלבט בהם. הוא מתאר פה את כל מיני דברים שהיה אפשר לעשות ככה והיה אפשר לעשות ככה. וכמה נפקמינות עצומות יש לזה? זה כתוב בתורה באיזה פסוק אחד שלא כתוב בו כלום. לא כתוב בו שום מידע. איך עושים, מה עושים? אבל אם רוצים לדעת מה עושה המצורע ביום תורתו, או איך המצורע נטמע ואיך הוא מוסגר, אז יש פרשייה שלמה בתורה על איזה מקרה בודד של איזה מישהו. הוא אומר, איך יכול להיות דבר כזה? וזה התורה גמרא, ובן עזרא מסיים. וזה לאות, כי סמוך על קריאת בית דין בכל דור ודור. סמכו על קריאת בית דין בכל דור ודור. מה שבית הדין קורה, מה שבית הדין קובע, יש דברים שהם במסורת, יש דברים שהם תלויים בחשבון שלו, יש דברים שהם תלויים בהחלטה שלו, לפי מה שהם רואים בעונות השנה, אבל כל המערכת הזו של הזמנים שלנו, מיום שבראתי את עולמי, הייתי מחשב חדשים, מכאן ואילך מסור בידכם. זה מסור בידיים של האדם. וכידוע, לזה הרבה השלכות, יבוא עדים, לא יבוא עדים. בית הדין טועים, יכולים, קדים, גם שהם מקדשים את החודש בטעות. נחשב, כל המערכת של איך לחשבן את היחס בין הירח לבין השמש, כי בסופו של דבר המערכת שלנו כן בנויה מאיזשהו שילוב של שתי המערכות, כי יש דין של שמור את חודש האביב, צריך שפסח בסופו של דבר יצא בתקופת האביב, ששוב, תקופת האביב זה תקופה קבועה, לפי השמש. כידוע, 3,000 שנה תהיה בעיה. פסח יוצא לא באביב, אם לא יעשו תיקון. כי יש איזו סטייה של כמה שניות כל שנה, מהתקופות שהתקבלו במי חזל, ו... היה פעם בלוח הנוצרי, מה שנקרא לוח הגרגוריאני, שעשו תיקון. הייתה להם בעיה הרבה יותר חמורה, ו... כן. ולא עלתה בידם. יפה. טוב, כיוון שעברנו את כל המהלך הזה, אז אפשר לראות פה את דברי הספורנו, שהם במובן מסוים דרוש, אבל זה דרוש שאני חושב שהוא באמת עומק פשוטו של מקרא. והוא הסבר נפלא על הכפילות שדיברנו עליה שיש כאן בפסוק. אומר הספורנו, החודש הזה לכם ראש חודשים. מכאן ואילך יהיו החודשים שלכם לעשות בהם כרצונכם. אבל בימי השיעבוד לא היו ימיכם שלכם. אבל היו לעבודת אחרים ורצונם. לפיכך ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כי בו התחיל מציאותכם הבחירי. אז קודם כל בפשט מה הוא אומר? החודש הזה... לכם ראש חודשים, זה עוד לא קשור למצוות קידוש החודש. קודם כל אומרים להם, החודש הזה הוא לכם. אתם חופשיים. היום החודש הזה, הימים של החודש הם שלכם. ולכן, ראשון הוא לכם לחודש שלכם. ולכן ממנו תתחילו את המניין של הזמן שלכם. לכן הזמן הישראלי מתחיל בחודש הזה. כי זה החודש הראשון שהוא היה באמת שלכם. וזה קודם כל דבר יסודי, בלי קשר לכל מה שאנחנו מדברים. זה קשור גם למה שאנחנו מדברים. אבל קודם כל דבר יסודי שבאמת... זה אחד הדברים שמבחינים בין אדם שהוא בן חורין, אדם שהוא עבד. או בין חייל בצבא, למי שכבר השתחרר. האם הזמן בידו, שהזמן לא בידו. כן? האם הזמן הוא שלך? או שמישהו אחר שולד לך בזמן? הרי התחושה הכי נוראית שבן אדם בצבא זה שמה? לא שהוא עובד קשה, שולחים אותו לאיזה מקום, לא משלם, בסוף מגלה שסתם שלחו אותו, ואף אחד לא מעניין אותו שסתם שלחו אותו. הלך יום. טוב, זה לא יום שלי, זה יום של צהל, אבל זה הרגשה של...
כזה בזבוז, כן? של מה שהביא אותי לפה בשביל איזה משהו, בכלל אין פה שם, אף אחד לא בדק, אף אחד לא אומר, טוב, ישלחו חייל, מה אכפת להם, ישלוח חייל. הזמן לא בידכם. אז זה קודם כל אמירה כאילו בפשט, יש פה אמירה יפה, באמת, כאילו מצוות קידוש החודש, וכל המושג הזה שיש זמן יהודי, יש זמן ישראלי, שלוח שנה יהודי, מתחיל מזה שעם ישראל הוא חופשי. וזה חלק מההגדרה של החופש, זה חלק מההגדרה של העצמאות, שיש לאדם את את הזמן שלו. אבל בעומק הדברים, זה עוד יותר משמעותי. כל הרעיון הזה שבאמת יש לאדם את היכולת להתייחס אל הזמן, לא בצורה טבעית, כפי שהוא נתון כבר, כפי שהשנה נתונה בעולם הטבע על פי עונות השנה וכל ההקשרים החקלאיים שיש לעונות השנה. אלא יש איזושהי מערכת שהיא אחרת, שהיא שונה, שהיא תלויה במה שאנחנו עושים, מה שאנחנו בוחרים. התחיל מציאותכם הבחירי. זה באמת ביטוי מאוד משמעותי של החירות של האדם, של היכולת שלו לחולל דברים במציאות, של היכולת שלו לשנות דברים במציאות, של איזשהו אמון שיכולים לקרות דברים חדשים במציאות. יש מושג של נס, יש מושג של דברים שהם לא מובנים מעליהם. אני לא רק תוצר ותולדה של הטבע שמתגלגל והחוקיות שקיימת ואנחנו חלק ממנה, אלא יש איזושהי אפשרות לבחור, לעשות משהו, לחדש, לציין איזושהי נקודת זמן שהיא לא מובנת מעליה ולהגיד, פה קורה משהו, כאן יש איזשהו עניין. בוא נראה דברי השפת אמת. וזה, שוב, מה שדיברנו לפני כן ממקום מספר 7, ממדרש הגדול, זה ממש ככה דברים שמתחברים. כותב השפת אמת, ראשון לחודשי השנה. משמע שהשנה צריך להתחדשות של החודשים. זה לא סתם שנה של חודשים, זה השנה, השנה הנתונה, כבר יש איזשהו נתון של מושג שקוראים לשנה, יש חידוש של השנה, יש חודשי השנה. כי באמת תשרי ראש השנה, שבו ניתן חיות וקיום על כל השנה, כל המציאות הטבעית, כל ההנהגה הטבעית, מכוח החיות שניתן בתשרי. ככה אנחנו גם אומרים בתפילה, כן, ככה נפסק להלכה. אומרים, זה היום תחילת מעשיך, זה קרה ליום ראשון. בתשרי נברא העולם. אבל הוא כן מעשה בראשית, שנברא העולם בדרך הטבע, אומרת, כל שנה בתשרי זה בחינה של מעשה בראשית הראשוני. שנברא העולם בדרך הטבע, ודרך הטבע באמת מסתיר פנימיות החיות וההתחדשות. כן, עולם כמנהגו נוהג, אתה לא רואה פה איזה משהו דרמטי שקורה. כי קיום הבריאה הוא בדרך צמצום החיות האמיתי שהוא בחינת אלוקות שאין העולם כדאי לה. ולכן כתיב אין כל חדש תחת השמש. שהשמש, כן, השמש של השנה, שמש של עונות השנה, השמש של השנה הטבעית, השמש והטבע מסתיר ההתחדשות. ולשון שנה עצמה הוא בחינת ישן נושן ועולם כמנהגו נוהג. והוא גם כן מלשון שינה. שהתעוררות החיות הפנימיות תוך הטבע כמו בשינה. ובאמת רמז ראש השנה וחמה כמו מוח שבראש לא משנה, ולכן יש בו בחינת שינה. אבל החודשים בחינת לבנה. הוא הלב שכתוב בו וליבי ער. שאפילו בשעת שינה יש בלב כיסטה דחיות, יש איזה שמץ חיות, איזה ניצוץ חיות. וביציאת מצרים ניתן כוח החודשים לבני ישראל להאיר השנה. כמו שכתוב, לחודשי השנה לתת התחדשות בתוך השנה. אז יש כאן איזושהי אמירה שהשילוב הזה שבין המערכות, וצריך לשים את באמת בסופו של דבר, יש שילוב בין שתי המערכות. יש פה איזושהי, זה לא סתם לבנה ושמש ומשלבים שני דברים. ברור שאנחנו חיים בתוך העולם של הקדוש ברוך הוא, בעולם של הטבע, ואנחנו חלק ממנו. אבל יש גם את הפריצות האלה. יש גם את הדברים שהם לא חלק מהטבע. והם תמיד פריצות שקשורות, זאת אומרת, איך שאנחנו תופסים את זה, זה ממשיך את החיים של יציאת מצרים. זאת אומרת, יציאת מצרים זה איזושהי גאולה ראשונית, איזושהי נס ראשונית, איזושהי שבירה של עולם הטבע, שבו באמת מגיע המושג הזה, המושג של הגאולה, המושג של הנס, המושג של החירות. ישראל נתנסו לחירות במציאת מצרים. לא נקרא את ההמשך של הפסקה, אפשר לקרוא אותה אחרת. יש איזושהי חירות שניתנה לעם ישראל באופן מהותי. לא רק חירות במובן ההיסטורי שאז עם ישראל יצא ממצרים, אלא הגיע לעולם איזשהו מושג כזה של חירות. מושג של יכולת להתחדש, מושג של יכולת שתהיה איזושהי פריצה של דברים שהם לא חלק מהמערכת הקבועה הטבעית. והמושג הזה הוא קשור לעולם האנושי. הוא קשור למעשה של האדם, הוא קשור למה שהאדם יכול להכניס לתוך המציאות של הטבע. וזה לא דברים שהם מובנים מעליהם, זה לא דברים שהם נתונים, זה לא דברים שהם חלק מההתנהלות הטבעית, זה דברים שהם תלויים באמת
בחידוש של האדם, או ביכולת של האדם לראות חידוש, לזהות חידוש, להגדיר חידוש, להגיד, הנה, זו נקודה. זו נקודה של פריצה, זו נקודה שאפשר להתמקד בה. וזה קשור למושג של חירות, כי החירות במהותה מחייבת לא להיות משועבד לנתונים קיימים שאני באופן טבעי חלק מהם, לאיש יכולת לבטא משהו שהוא ראשוני, משהו שהוא בחירי, משהו שהאדם בוחר, רוצה. תראו פה אחרי זה את הפסקה של הרב קוק על שחרור הרצון, על זה שהמצב מבטאת משהו כזה, איזשהו מקום שהדברים כאילו מתגלים ממקום ראשוני, ממקום פנימי שהוא לא מותנה במשהו שכבר קיים, במערכת שכבר נתונה. זו החירות של יציאת מצרים. אז ברור שבמובן הזה, כל המערכת של המועדים שמתחילה בתוך ההקשר הזה של יציאת מצרים, והיא תמיד המשך של עולם של ניסים ועולם של התגלות, והיא תלויה מבחינה הלכתית בכל המערכת שעם ישראל קובעים, באמת מבטאת איזשהו סוג אחר של קדושה. לעומת הקדושה האלוהית, המוחלטת, שהקדוש ברוך הוא יוצר, שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, והוא מוביל את העולם לאיזושהי תכלית. ואנחנו רק בשבת מנסים להתבטל אליה, לשבות, לא לגעת, להרגיש כאילו, עשה, כאילו כל מלאכתך עשויה, כן? כמו שדיברנו כמה פעמים, כאילו כל מלאכתך עשויה, אתה בעולם של מעין עולם הבא, אתה בעולם הסופי של הקדוש ברוך הוא, ביום טוב זה לא ככה. ביום טוב זה קדושה שלנו, זה קדושה שתלויה בנו, שתלויה בהרגשה שלנו. היא גם דווקא בגלל זה, היא לא קדושה שמנסה לנתק אותנו מהמציאות, קצת בהפוך על הפוך. הקדושה של השבת, היא כאילו נובעת מאיזושהי חזרה לתחילת העולם, או לסוף העולם. לנתק מששת הימים. אבל דווקא בראש חודש, או בימים טובים, יש משהו שיותר טבעי, אתה לא מתנתק מהעולם. משהו שקורה בעולם שלך. פתאום בעולם שלך יש איזשהו שינוי, פתאום בעולם שלך יש איזושהי פריצה. תחשבו על ראש חודש עצמו, הרי זה דבר מדהים. ראש חודש זה יום שמקריבים בו קורבן מוסף, ורואים אותו כאיזשהו יום שיש בו בחינה מסוימת של מועד, ודאי בהקשר של בית המקדש. מה יש בראש חודש? מה התוכן של ראש חודש? מה קרה בראש חודש? אין כלום. אין איזה מצווה שעושים, חוץ מלהקריב קורבן מוסף. אין איזה אירוע היסטורי שקרה בראש חודש. מה יש בראש חודש? יש את הדבר הזה שזה ראש חודש. יש כאילו את האפשרות של החידוש, את האפשרות של משהו שהוא שונה. זה עוד בלי שום תוכן מוגדר. זה הכי עוד חלק מהמציאות, אבל אפילו בתוך כאילו המציאות, בתוך, פתאום יש איזושהי התחדשות של הלבנה, לזה עצמו אנחנו נותנים משמעות, לזה עצמו אנחנו נותנים צ'אנס. אומרים, גם בזה יכולה, אפשר לנצל את זה, אפשר למצוא איזושהי התחדשות, איזושהי משהו שהוא שונה, ולפתח אותו, לבטא אותו. תראה. טוב, בוא נראה פה, טוב, רק כן, נשלים, כמובן, מה שאמרת, כן, על העניין הזה של, לפני הרב קוק, על העניין של להקביל פני שכינה, יכול להיות שזה מה שזה בא לבטא. זאת אומרת, המפגש הזה שבאים, שאומרים קידוש הלבנה, המטען הרוחני הזה שהגמרא נותנת בו, שזכו להקביל פני שכינה, ושאין כך למרין ומעומד, יש פה איזושהי אמירה באמת בדיוק בציר הזה. לכאורה, קדושה והעולם של השכינה, זה קשור לעולם של הקדוש ברוך הוא, לשבת האלוקית. גם החידוש הזה, יש בו מימד של התגלות. החידוש הזה שתלוי באדם, יש בו מימד של התגלות אלוקית. אנחנו רואים בו התגלות אלוקית. כמו שבנס יש מימד של התגלות אלוקית, גם בכל העולם של ראש חודש, שבסופו של דבר מכניס את היכולת של האדם לחדש בתוך המציאות, של האדם ליצור ולקדש דברים, גם בזה יש בחינה של קבלת פני שכינה. ואולי, שוב, אולי שוב הקבלת פני שכינה היא לא בגלל איזשהו תוכן, בגלל עצם האפשרות שיש משהו של התגלות חדשה, אפשרות של ההתגלות, החידוש. החידוש אומר, יש פה משהו שהוא בחינת נס, הוא בחינת הגאולת מצרים. הוא לא חלק מהטבע הזורם, הפשוט, הרגיל, המציאות שכבר קיימת, אלא יש פה איזושהי פריצה. הפריצה היא כבר איזושהי התגלות, היא כבר יש בה איזושהי בחינה של קבלת פני שכינה. אדם, מה שאמרתי קודם על הרצון וכולי, אולי כדי טיפה להסביר את זה. אדם יכול להרגיש את זה בעצמו מבחינה קיומית, כשיש לאדם פתאום באמת זה משהו שמעורר אותו. יש לו שוב איזושהי הרגשה, איזושהי אנרגיות, יש איזושהי הערה שככה, איזושהי תובנה שנופחת בו רוח חיים חדשה, פתאום יש לו עוד כוחות לפעול, לעשות דברים. יש בזה איזושהי בחינה של פתאום איזושהי התגלות, פתאום משהו שהוא שונה. בדרך כלל האדם פועל מכוח השגרה, מכוח ההתמדה. יכול להיות שגרה מאוד מאוד טובה, שהוא בחר לעצמו, הוא בחר לבוא לישיבה ויש לו שגרה וכל.
פתאום יש איזשהו, לפעמים יש איזושהי ירידה, לפעמים איזשהו רפיון, ואז פתאום יש איזה רגע שהוא באמת רואה את הניצוץ הזה של הלבנה, הוא רואה את ההתחדשות, הוא רואה משהו חדש, זה מאיר לו איזשהו משהו, וזה מעיף אותו קדימה, ויש פה איזושהי, באמת איזושהי פעולה שנובעת מתוך איזשהו רצון שהתעורר בו. הרצון הזה הוא איזשהו חירות, איזשהו משהו חדש, איזשהו משהו בחירי, לא משהו נתון שכבר היה לפני כן, משהו שמתעורר בתוך האדם עכשיו, משהו שמתגלה בתוך האדם עכשיו. בהקדמה ראיתי, כותב הרב קוק, בתשובה, זו תשובה יחסית מפורסמת, אבל היא גם קשורה לכל הדברים פה שלמדנו, וגם זה עוד נתון ככה לקראת פסח וספירת העומר, אז חבר פה עוד איזשהו נתון. בהקדמה ראיתי שדיבר דברי נגידים בקדושת תורה שבעל פה, חקר בדבר פרצת הצדוקים בעניין ממוחרת השבת. הצדוקים כידוע אומרים, ממוחרת השבת הכוונה לפרש דווקא שבת בראשית. שלא כקבלת חזל האמיתית. שנה זה נפקמינה הכי גדולה, זה הבדל של שבוע, אם פסח יצא ביום ראשון, אז הצדוקים מתחילים לספור ספירת העומר במוצאי שבת שאחרי. שבוע שלם אחרינו. שלא כקבלת חזל האמיתית דקה על יום דבר ראשון של פסח. אומר הרב קוק, ואנוכי ביארתי עניין זה בקשר של שתי הפרצות שלהם. שהן בקדושה תורה שבעל פה, שעיקר הברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם ישראל בשבילה. הגיתי נסמך עמוד ב', שהן סמוכות זו לזו במגילת הענית כמלוחות סמכי. שבזה אשר ניצחו חכמים, ייתו כאן תמידה, ואחר כך ייתו כאן חג הדשבועיה. אז חג הדשבועיה זה קשור ממחרת השבת. מתי חג השבועות? אחרי שבעה שבועות, מאז שמתחילים לספור. אז ייתו כאן חג הדשבועיה, זה שהחכמים ניצחו את הצדוקים. ונקבע תאריך של חג השבועות לפי הספירה שלנו. מה הדבר השני? ייתו כאן תמידה. מה זה התמידה? מה שרצו הצדוקים, שיחיד יהיה מתנדב ומביא תמיד. זה הייתה עוד מחלוקת. האם יחיד יכול להתנדב ולהביא קורבן תמיד? מה הקשר בין שני הדברים הללו? אומר הרב קוק, בא מפני שלא הודו שיש בכללות כנסת ישראל קדושה מיוחדת. מה שלא נמצא בכל עם ולשון. דיברנו גם על הצד הזה שהמועדים מבטאים את הממד הלאומי. ממש שכוח, מה שלמדנו פעם שברה, לעומת שבת שיש בבחינה אוניברסלית. שכל אומה עיקר הקיבוץ שלה הוא כדי להיטיב ליחידים הפרטיים, אבל הכלל מצד עצמו אינו מציאות עצמית, ונמצא שערך הציבור כלפי אומות העולם מבחינת שותפים. ואצל השותפים, בוודאי העיקר הוא חלקו של כל יחיד שבשותפות הכללית לגבי אותו יחיד. אבל באמת לגבי ישראל, ציבור ושותפים הם שני מושגים. כי זה משמע מסוגיה, משנת תמורה י' ג', הן הציבור והשותפים, שני מושגים שונים, עושים תמורה, מפני שיש בציבור של ישראל קדושה ומציאות כללית, שאינה נערכת כלל כלפי החלק של כל פרט, ועומדת למעלה מגדרי חלוקה. ובשביל כך קורבנות ציבור צריכים להיות משל ציבור דווקא, שזה עניין הקדושה של הכלל כולו. אז הצדוקים, אין להם את המושג של קדושת הכלל, קדושת הציבור, ולכן אמרו, יחיד יכול להביא קורבן של ציבור. קורבן התמיד, קורבן של ציבור. וזה לא רצו הצדוקים, הניתקים מקדושת תורה שבעל פה. מה זה קשור לקדושת תורה שבעל פה? שקדושת תורה שבעל פה גם קשורה לעניין הזה ש... קדושת עם ישראל, מה שעם ישראל מפרש, יש מושג של תורה שהיא לא רק מה שנתון מהקדוש ברוך הוא, אלא תורה שנתונה לנו, נתונה לאדם, נתונה לעם ישראל. והנה קדושת שבת וקדושת יום טוב, היא גם כן מכוונת לעומת קדושת תורה שבכתב וקדושת תורה שבעל פה. כי שבת הקביעה וקיימה קדושתה בדי שמיים כביצה י' זין ויונדה וישראל קדשינו נזמנים. ויות טוב ישראל קדשינו נזמנים כבחות ממתת. הוא תוכן תורה שבעל פה. משום אחי, היום טוב מאחד את הכלל וכל ישראל חברים הם ברגל, כחגיגה כפיו. דווקא ברגל יש איזושהי בחינה של כללות, של יציאה מהבית, של יציאה החוצה. שבת, דיברנו כמה פעמים, שבת בדרך כלל דווקא שוערים בבית, לא יוצאים החוצה. אל יצא איש ממקומו ביום השביעי. ועל פי האמת, אחדות הכלל נובעת משורש הקדושה העליונה, שהיא קדושה תורה שבכתב, שמשפעת על קדושה תורה שבעל פה. ועל פי אמיתת עניין זה, מוכרח קיבוץ הכלל בצורת האומה להיות קדוש בקדושת התורה, וקדושת יום טוב יונקת מקדושת השבת. ומזה בא הנוסח כי הוא יום תחילה למקראי קודש. תזכרו ברב עיר שלמדנו בפעם הראשונה, השבת שנמצאת תחילת פרשת המועדים, תחילה למקראי קודש. ועל כן קרא תורה יום דבר ראשון של פסח בשם שבת. למה כתוב במחרת השבת? למה הצדוקים לא צודקים? כוונה התורה קרא ליום דבר ראשון של פסח שבת. להורות שקדושת יום טוב המאחדת את הכלל, מקדושת שבת, מיסוד התורה יונקת. כמו שתורה שבעל פה יונקת מתורה שבכתב, אז הקדושה של עם ישראל, שעם ישראל יוצר, יונקת מקדושת של הקדוש ברוך הוא. ואותו דבר, כל העניין של הכלל וכו', בסדר, תמשיכו פה
אפשר להמשיך לראות את זה. אבל זה כאילו הקשר. קדושת שבת, קדושת יום טוב, קדושה שמגיעה מלמעלה, קדושה שמגיעה מלמטה. ובסופו של דבר הדברים מתחברים. אנחנו יודעים שזה לא תמיד פשוט שהדברים מתחברו, ובזה נסיים, כבר הדברים ידועים ואפשר כל אחד להרחיב בהם בהקשרים, אבל באמת זה לא תמיד פשוט. לפעמים הקדושה שמגיעה מלמטה, היא מתפשטת יותר מדי, או מחריבה כל מיני דברים. הרי לא סתם הלבנה היא לבנה, למה לבנה לבנה, ולמה היא צריכה להתחדש? הרי פעם כידוע, לא יודע אם אתם זוכרים, מה היה? המאורות הגדולים. נכון? ואז הלבנה מייתה את עצמה. למה הלבנה התמעטה? כי אמרה, אני אמלוך. זאת אומרת, יש איזושהי, יכולה להיות איזושהי פרצה, שהקדושה של הלבנה, שהיא מכוח השמש, שהיא לא קדושה עצמית, יכולה להגיע איזשהו מקום של השתלטות. שכחה של המקור של הקדושה האלוקית, המוחלטת, של שביטת שבת, שבאמת כאילו במקום יותר גבוה. אבל יש גם צד הפוך, והצד הפוך מופיע במדרש הידוע, וזה הצד השני. אמר רבי פנחס, בכל הקורבנות, כתיב שעיר עזים אחד חטאת, ובחודש כתיב שעיר עזים אחד חטאת להשם. אמר הקדוש ברוך הוא, אביהו כפרה עליי שמייתתי את הירח, שאני הוא שגרמתי לו להיכנס לתחומו של חברו. יש גם צד שכביכול הקדוש ברוך הוא כאילו, יש איזושהי חרטה על זה שהירח נפגם. כאילו אולי היה אפשר לעשות את זה אחרת. לפעמים, כאילו, הובילו את הירח למקום הזה, שהוא היה צריך להיכנס לתחום של השמש, ואז הוא היה צריך למעט אותו. זה באמת איזשהו מתח, זה איזשהו מתח. והמקום האידיאלי באמת להגיע לאיזשהו מקום שיש איזשהו שילוב, יש איזשהו שילוב בין הקדושה שנתונה לנו, נתונה לנו מלמעלה, הקדושה האלוקית, מה שהקדוש ברוך הוא ברא, ואנחנו במובן מסוים רק שובטים ומתחברים לזה, לבין קדושה שיש בממד של בחירה, של יצירה, של חידוש באמת שהאדם מחדש, שהוא לא מובן מאליו. והוא עלול עד כדי כך שהוא עלול אפילו כאילו לבוא על חשבון, וזה לא בסדר שיבוא על חשבון. יש איזושהי מערכת שמנסה לאזן את זה, לאזן את השמש והירח וכו', שהכל בסופו של דבר תהיה מערכת אחת. עוד 3,000 שנה, אם לא יעשו עוד איזון, אז באמת תהיה שיבוש. זה לא יהיה, לא יהיה איזון של שתי המערכות מבחינת המציאות. אבל זה כאילו חלק, זה עצמו גוף החלק מהמורכבות ומהאתגר. באמת לשלב פה בין הקדושה שמגיעה מתוך המקום של החירות ושל הבחירה, שהיא יותר קשורה למקום של האדם, יותר פשוטה ובחירית, לבין הקדושה האלוקית המוחלט. בסדר, אז אפשר פה כמובן להרחיב הרבה בכל פרט, ואנחנו עוד, כאמור, ניגע בעוד נקודות שבוודאי מתקשרות לנקודות האלה. אבל ענייננו עד כאן.